נועה קירל היא זמרת, רקדנית וכוכבת טלוויזיה. היא רק בת 14, אבל תודו שהיא נראית יותר. חוץ מזה, היא גם כוכבת רשת לא קטנה. אם תקליקו את השם שלה בגוגל, תקבלו עשרות אלפי תוצאות, וביוטיוב, הקליפ החדש שלה שיצא רק שלשום, חצה נכון לעכשיו את 100,000 צפיות, והיד עוד נטויה. שני הקליפים הראשונים שלה כבר התפוצצו מזמן, ועברו את 2 מיליון צפיות כל אחד. אחד מהם, קילר, יצר הרבה מאוד באז וגם לא מעט ביקורת. אבל אל תדאגו מהביקורות, לנועה יש שומר ראש צמוד שבמקרה הוא גם אבא שלה. קוראים לו אמיר והוא מככב לצידה בעונה החדשה של פושרס. ואם שואלים אותו, הוא בכלל היה רוצה שהיא תהיה כוכבת כדורסל. תכף שם אחד, פיני גרשון. אלו היו 60 שניות על נועה קירל. בום בום, הם מסתכלים עליי.